שלום לכל הצופים, שוב אנו נפגשים, והפעם בפרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, 17 שנים הראשונות של יוסף וה-17 שנים האחרונות של יעקב ביחד, 34 שנים שבהם באמת ויחי יעקב, כי גם ויחי זה בגימטריה 34. אלה בעצם השנים שבהם יעקב מרגיש שמחה, כי הוא נמצא בקרבת יוסף. לקראת פטירתו יעקב מזמן אליו את יוסף ואת הבנים שלו, והוא בא לברך אותם. והנה, בברכת יעקב לנכדים, לאפרים ומנשה, קורה כאן איזשהו עניין מאוד מוזר. יוסף מקרב את הבנים שלו אל יעקב, והוא שם את אפרים משמאל ישראל, ואת מנשה מימין ישראל, כי מנשה הוא הבכור, והוא מצפה שיעקב יברך את מנשה ביד ימין ואת אפרים, שהוא הצעיר, ביד שמאל. והנה קורה פתאום איזשהו דבר מוזר. יעקב אבינו שולח את יד ימינו על ראש אפרים ואת שמאלו על ראש מנשה, סיכל את ידיו. והכתוב אומר סיכל את ידיו כי מנשה הבכור. וזה פלא, היה צריך להיות על אף שמנשה הבכור, או חרף זה שמנשה הבכור, למרות שמנשה הבכור. מה זה כי מנשה הבכור? אז באמת יש מפרשים כמו החזקוני שהם אומרים שפירוש המילה כי זה אף על פי. זה לא נכנס בארבע לשונות של כי המשמש בארבע לשונות בראש השנה דף ג', יש שם רש"י מעריך, אלא זה אפשרות שלישית, חמישית, שכי זה גם אף על פי. הוא מביא לזה ראיות, הוא אומר זה לא הפעם הראשונה, יש עוד מקומות. רפאה נפשי כי חטאתי לך, או וסלחת לעווני כי רב הוא, ברור שלא בגלל שעווני רב אתה תסלח לי, אלא אף על פי שעווני רב תסלח לי. אבל ככה יוצא. בא נציב מיבולוז'י בספרו עמק דבר, ואומר כאן רעיון מאוד מאוד עמוק, שבעצם פותר חידה עלומה בכל ספר בראשית, שכאן אנחנו מגיעים אל פתרונה. אומר הנציב מוולוג'ין, תדע לך, כי מנשה הבכור זה כפשוטו. בגלל שמנשה הבכור, הוא סיכל את ידיו. למה? אומר הנציב, יש לי שאלה. אם באמת חשב יעקב שאפרים ראוי לברכה ולא מנשה, מה היה לו לעשות? היה לו לסדר את מעמד הבנים בצורה אחרת. לבוא ולומר למנשה, מנשה חמוד, תזוז שנייה לצד שמאל, אפרים בוא לצד ימין, תברך אותו. למה יעקב סיכל את ידיו? מסביר הנציב שיש שני חלקים. יש את החלק הגבוה של האדם, שזה היד, היד משמשת את הראש, את הדעת, ויש את הרגליים. הרגליים משמשות את הגוף. אדם הולך ברגלו, הוא לא צריך לחשוב הרבה. הרגל משמשת את הגוף, הרגל זה הצד הגשמי, הצד המדיני יותר, הצד שקשור יותר לחומר, והידיים משמשות את הראש, את המוח, על היד מניחים תפילין. אומר יעקב חידוש, אני לא יזיז את מנשה לצד שמאל, כי למנשה מגיע רגל ימין. גם מנשה נשאר בכור, כי מנשה הוא עדיין בכור, בצד הגשמי. המנהיגות המדינית תהיה למנשה, המנהיגות הרוחנית תהיה לאפרים. לכן אני לא מזיז את מנשה. ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם מנשה, וגם הוא יגדל. ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים, זה יהושע בן נון. האפרים אחראי על הצד הרוחני בעם ישראל. והוא אומר הנציב, תראה את זה לאורך כל הדרך בפרשת פנחס, במפקדים, שפעם אפרים ראשון, פעם מנשה ראשון, תלוי. אם זה הליכות שהן מעל הטבע, אז אפרים ראשון. אם זה בטבע, אז מנשה ראשון. לכן אומר יעקב, אני לא מזיז אותם, כי גם מנשה הוא בכור וגם הוא צריך לקבל ברכה. לראשונה בספר בראשית, כל פעם ראינו בספר בראשית
שאם אנחנו חושבים שמישהו בכור, בסוף אנחנו רואים שדווקא הוא לא הבכור. קין והבל, בסוף קין לא הבכור. הבל הוא היותר מתאים, למרות שהוא נרצח. יצחק וישמעאל, לו ישמעאל יחיה לפניך, לא, לא, יצחק. וישמעאל מנושל לחלוטין. יעקב ועשיו, חושב יצחק שעשיו הוא המתאים, לא. יעקב ועשיו. פרץ וזרח, הנה פרץ לוקח את המלוכה. או, מנשה ואפרים. יוסף חושב שאוי ואבוי, עכשיו שוב פעם זה הולך לקרות. עוד פעם זה הולך לקרות מה שקרה לי עם האחים. וכתוב, וירא בעיניו. ולא רק זה, הוא אומר לו, לא כן אבי, כי זה הבכור. שים ימינך על ראשו. ויתמוך, הוא מנסה גם להזיז, הוא מעז, להזיז את ידו של יעקב. אומר לו, לא, ידעתי בני ידעתי. יש לי חשבון. מהיום, הבכור לא מנשל את השני, אלא הוא מאפשר לשני במקום שלו. יש את מנשה ויש את אפרים. כל אחד הוא בכור ביחס לתכונות המתאימות לו. ופה יעקב אבינו עושה תיקון לכל ספר בראשית. מהיום, הילד הנבחר לא ינשל את האחרים, אלא הוא יאפשר לאחרים כל אחד במקום שלו. זהו סוד סיכול הידיים של יעקב אבינו, ויש פה גם מסר חינוכי, שכאשר אנחנו רואים ילד אחד מוכשר, אל לנו לומר לילדים האחרים, תהיו כמוהו. לא, הוא מוכשר בדבר אחד, הוא יש לו כישרון בדבר אחר. לא כל האצבעות שוות. וזה מלמד אותנו להעניק לכל ילד את הבכורה שלו שמתאימה לו בתחום שבו הוא מוכשר יותר. שיהיה לכולנו שבת שלום.